אז מה קורה חברים, כאן משה ואנחנו בסרטון חדש. היום אני ננסה לשחק בד וורס בפעם הראשונה. כן, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תנו בלייק, יאללה בואו נתחיל. אוקיי, בואו נראה איפה זה חוץ. בואו נראה לי, אתה נראה לי איפשהו. אני הולך לשים פה למשחק, או הנה, התחיל עם משחק. בואו נראה. מה זה איפה אני? מה זה? מה זה איפה? איפה אני איתה? כן, כמו במייקראפט. מה זה כאילו אני אשחק פה לבד או עם המשלים? כאילו נו, זה איפה? אה, יש שם טבע. מה נראה? מה זה? מה זה, יש פה מישהו? מה, אני עושים? אם מלא, מאיפה הגיע אתה? מתחילים פה פשע. אוף! יש גם, מה זה? אני לא יכול להרביץ לך. מה? אה, יש לי חרב. מה אתה עושה פה? לוז. היי! לא, הוא מנסה לאכול אותי. לא! לא! תציל, או, או, יש לי פה דחת. דפוק אחד. לא, אני בורח לך. מה אתה מנסה לעשות פה, יא מניאק? פה? מה? איך אתה עושה את התנועות האלה? בוא! למה לא יכול להרביץ לו? עוד פה? פחדון, פה. איפה אתה? בוא לפה! תעוף מפה, תעוף. גם יש בלוקים. לא רוצה להיות חבר שלי? אה, הוא מנסה להפיל אותי. טוב, בוא נמצא משהו כבר. מה זה, אני מנסה להרוג אותו. אה, מישהו בא אליי. יא, בוא נלחם, טילטילים. בוא לפה. בוא לפה, בוא, אני ארוג אותך. אתה חדן. היי היי, בוא. לא, עוד משחק, עוד משחק, תן לי עוד משחק, אני רוצה. בוא נה, מה זה? מנסים להרוג אותי. לא קיבל. אה, מישהו חזר איתי. אה, פושע. למה אתה מלך? איך אתה קופץ ככה? מה זה, איפה נעלם? טוב. אוקיי, תן לי גם לראות לי גם. אתה פה. בוא פה, בוא פה! טוב, יאללה, ביי, לך. אוקיי, בוא נלך. יש פה טבע! טי-טי-טי-טים! בוא נראה. מה, יש שריון? בוא ניקח אותו. מה זה, איך שמים? שמתי, אוקיי. בואו נשים את החרב, בואו שיבוא לפה. אוקיי, בואו נראה.
אוקיי, אין פה לידי אף אחד. בוא נמשיך. אני רואה שהתיבה הזו נפתחה. הבחור הזה הלך לשם, נכון? אוקיי, הוא הלך לשם. גם לשם הלכו. רגע, אז אין פה תיבה פנויה. מה זה? שחפור את זה? אתה לוקח את זה או לא? לא, אני לא יכול לקחת את זה. או, יש לנו תיבה לא פתוחה. יש לנו תיבה... אוי, שריון. בוא ניקח אותו. אוקיי, נעשה ככה. עשינו שריון. אוקיי, בוא נראה. חרב קדימה, טוטו לדון. יאללה, אני רוצה מישהו ללחם כבר נגדו. נו, לא, זה אין פה אנשים. בוא נעבור פה. אוקיי, יש שם מישהו. בוא בוא. נראה לי יש לו שריון. אני מברח מפה. יש שם מישהו. הוא מגן. רגע, יש לי אחד, לא? יש שם מישהו במיניון. אוקיי, נראה לי. לא! אני פול. אוקיי, נעלה פה. תחל. לא, צילו. לא.